ברשות הרבנים, ברשות יושב ראש תנועת יחד אלי ישי, חבר הכנסת יוני שיטבון, ציבור יקר ואמיץ, אצלי לא יהיו מחיאות כפיים בזמן שאני מדבר, בבקשה. אני בא פה בשליחות של סבא רבא שלי, האדמו"ר מוויז'ניץ, אהבת ישראל, שכל עניינו היה אהבת ישראל, תנועת יחד, על זה היא מדברת, את זה היא נושמת, זה מה שהיא משדרת. אז אני בא בשליחות שלו. אני בא בשליחות של סבא שלי, הרב מוישה חיים לאו, שאני קרוי על שמו, שנערב לקידוש השם בשואה, שנלחם על התורה. אני בא בשליחות של אבא שלי, שנלחם על ארץ ישראל, בכפר עציון, ביישוב הארץ, בחינוך. אני לא יודע אם אלי זוכר, אבל לפני ההתנתקות היינו אצל הרב עובדיה יוסף. ועד שהרב עובדיה נכנס, הייתי עם האלוף יעקב עמידרור ועוד בכיר בשב"כ. ולפני שהרב עובדיה נכנס, שאלתי את אלי, אנחנו בפינוי ימית דרשנו שהעיירות נתלשות ממקומם בגלל שלא החזיקו בשכר סופרים ובשכר מלמדי תינוקות. אז חרבה ימית, הבנו, שם היה חבל ארץ לא כל כך דתי, אבל גוש קטיף, תורה, ישיבות, מדרשות, תלמודי תורה, איך זה? אז אלי אמר לי, לא הבנת, לא הבנת, זה לא בשכר שהם לא החזיקו, זה בגלל שהמדינה לא מחזיקה בשכר סופרים, זה הפשט. תראו כמה שאני עם תפיסה מבית המדרש של הרב קוק, ולא הבנתי את המדרש הזה עד שפגשתי את אלי. וזה אומר הכל. ואז אנחנו נפגשים עם אדם שנלחם כמו אריה על ארץ ישראל, ומצד שני אני נפגש עם אדם שנלחם על התורה ומוכן לסכן את מעמדו, גיבור ישראל, יוני שיטבון, שני אנשים נפלאים, שני אנשים נפלאים שהם התשתית להקמת התנועה החשובה, המאוד חשובה הזאת. ואף אחד לא יודע איך קרה שהבחירות האחרונות, אף אחד לא רצה בהן, אף אחד לא רצה בהן מסתבר, אבל הם נפלו עליהם. אז אולי זה היה בשביל היחד הזה. אני מאחל לכולנו שנצליח להיות ביחד. ציונות זה ללמוד תורה,